בוקר טוב אנשים, יום ראשון בשבוע, קלט שבוע חדש, ואין דרך יותר טובה לפתוח את השבוע בקפיצות בנג'י מגובה של 160 מטר. כמו שאתם רואים שם, איפה שעומד הזוג הנחמד ההוא, יש שם עמדת בנג'י, ועוד מעט אני הולך להיות שם, בדיוק שם. מגולגלים? גם אני. כן, מסתבר ששווה לבוא למזרח בשביל קפיצות בנג'י. אומרים שזה הבנג'י אחד הגבוהים בעולם, אם לא הכי גבוה ביותר. כמו שאתם רואים, ההכנות בעיצומן, ואני צועד לאיטי על גשר. אני עכשיו הולך על הגשר ואני מפחד, אז אני חושב שאני צריך לקפוץ מפה, זה קצת נראה לי מלחיץ, אבל יהיה בסדר. ואם לא יהיה בסדר, אז תדעו שניסיתי. טוב חברים, נתחיל להתארגן וזהו, מקווה שיהיה לנו בסדר, ואם לא, זה שהיה בסדר. נמסטה! נמסטה. וזהו, לפחות קיבלנו ברכה מאיזה דידי קטנה, וזהו. אוקיי, אז לאמא ואבא, למשפחה, לכולם, זהו, ביום ראשון, אז אמרנו שעושים קפיצה, אז קופצים. יהיה בסדר, מקסימום, כמו שאומרים, מינימום. אז נקווה שיהיה טוב. שתהיה קפיצה בסדר. תראו איזה יופי כאן, זה מה שאני יכול להגיד. Look at the landscape, it's so beautiful. That's it. Fine. Yes, anyway, נקווה שיהיה בסדר, והכל יעבור כמו שצריך, ובסדר, בערב עוד יומיים אני חוזר, 3 ימים. זה שתדעו שהייתי ככה קרוב. שתדעו, הצטעתי בחליפה של קלארק קנט, סופרמן יהיה בסדר. קוראים לי אותם? לא, עולים. יהיה בסדר. 150, מהירות 150 קמ"ש, גובה 160 מטר. זהו, נהיה מהיר, 8 שניות באוויר. חשבתם שסיימתי לעשות את הקפיצות שלי בסווינג? מסתבר שגם אני עושה בנג'י, אבל יש סופרמן, אז אין מה לדאוג. מקסימום, בר מינן! יהיה בסדר חברים, אני מקווה, מפתיע. הגיע הזמן לקפוץ חברים, עוד כמה דקות אני למטה, 160 מטר. ראיתי אבל חושב שיש סופרמן, אבל חשבו שאני סופרמן.